איזה אושר, זכינו להדליק את הנר הראשון של חנוכה. הדלקנו את הנרות בצל השמועות הקשות מאוסטרליה. יהודים התכנסו לחגוג את הנר הראשון, ודווקא שם פגש אותם החושך שאותו באנו לגרש. אני אומר וורט קצר שילווה אותנו בשמונת הימים הקרובים ויהווה חיזוק גדול. כתוב, אתמול בדיוק קראנו בפרשה על יוסף הצדיק שכבר כמעט נכשל בחטא, כמעט הגיע לדיוטה התחתונה של ההיקשלות אחרי כל הניסיון הקשה שהוא עבר, ואז ברגע האחרון נגלתה לו דמות דיוקנו של אביו בחלון. ככה חז"ל אומרים, מי שיפתח חומש יראה, רש"י מצטט, נגלתה לו דמות דיוקנו של אביו בחלון. שואל הבת עין, כן, רבי אברהם דוב מאבריץ', שלפני מספר ימים יהודים רבים ציינו את יום ההילולה שלו, נסעו לציונו בצפת, ערכו סעודות. אז הוא שואל שאלה מאוד בסיסית, הוא שואל, מה רלוונטי העובדה שדמות דיוקנו של אביו התגלתה לו דווקא בחלון? מה זה משנה היכן היא התגלתה לו? העיקר שהיא התגלתה בפניו דמות דיוקנו של אביו, וכך הוא ניצל מהחטא. למה חז"ל מציינים את העובדה שהדיוקן של אביו נראה לו דווקא בחלון? והוא אומר שחלון זה ממש מתאים לעכשיו חנוכה שפוגש את פרשת וישב. חלון זה נוטריקון, ראשי תיבות של המילים, כן, חטא למד וו נון, זה מרכיב את המילים, נר חנוכה למד וו. מה זה למד וו? 36 נרות. הרי אנחנו מדליקים במהלך ימי החנוכה 36 נרות, ביום הראשון נר אחד, ביום השני 2 נרות, ביחד זה 3, ביום השלישי 3 נרות, כבר יש לנו 6, וככה נמשיך למנות, נגיע ל36 נרות. אז הוא אומר הבת עין, משהו מדהים, שכאשר יהודי עומד ומדליק את הנר חנוכה, כן, הוא מדליק נר חנוכה, למדוו נרות חנוכה, אז זה סגולה לכך שהילדים שלו יישמרו מהחטא. כי כל ילד צורב בזיכרונו את הרגעים המרוממים שבהם אבא מגיע הביתה כל לילה, ערב ערב בחנוכה, ועוצר מכל, עושה פוס, כן, מכל ענייני החולין, ופשוט ברגש הלב, בהתלהבות, בדבקות, מדליק את הנרות, והזיכרון הזה, התמונה הזו, נצרבת בזיכרון של הילד, וגם כאשר בהמשך השנים הוא עלול לעמוד בפני ניסיונות ולהגיע לאן שהוא יגיע, ברגע שדמות דיוקנו של אביו ייראה לו בחלון, בעת החלון, נר חנוכה, למדוו נרות חנוכה, הוא ינצל מן החטא. אילו לא הייתי חושש, הייתי גם אולי מוסיף שחלון, הרי המצווה היא להדליק את נר החנוכה בחלון, או על פתח ביתו מבחוץ, או בחלון כדי להאיר החוצה. אז הרגע הזה המרומם שבו אבא עומד עם הנרות ומדליק את נרות החנוכה, זה רגע שנצרב לנצח ומציל את הילדים שלנו, עומד לילדים שלנו ברגעים הקשים, ברגעי התמודדות, המשבר והניסיונות. ואני חושב שכל אחד מאיתנו חווה את זה ומכיר את זה. אין מישהו מאיתנו שלא נוצר את הרגעים הללו של אבא מדליק נרות חנוכה, של סבא מדליק נרות חנוכה, וזו שלהבת שאנחנו מעבירים מדור לדור, וזה מה ששומר את הדורות שלנו, שגם הם ימסרו את השלהבת הזאת הלאה. אז יהי רצון שנזכה לחנוכה שמח ומהיר, ויהיו הדברים לעילוי נשמתם של קדושי סידני, שנזכה כבר שהקדוש ברוך הוא יחשוף זרוע קודשו ויקרב קץ הישוע, ינקום נקמת דם עבדיו מהומה הרשעה, ויקים לנו רואים שבעה. חנוכה שמח.